אז בוקר טוב, אני עדיין ליד אגם גרדה, ארזנו כבר את המזוודות והיום אנחנו ממשיכים כאן הלאה. אבל בכל זאת אני לא יכולה להיות בחו"ל, אני לא יכולה לטייל, אני לא יכולה ליהנות בלי לעשות קצת יוגה. האמת היא שזה מתחיל מבעיות שיש לי, יש לי עקמת בגב ועמוד שדרה מאוד מאוד בעייתי, ככה שכשאני הרבה בישיבה בנסיעות או הרבה בהליכה אני מאוד מאוד סובלת. בשביל זה יש לי את היוגה תרפיה שלי, שאני יכולה בעצם לעזור לעצמי, וזה מה שאני רוצה להעביר הלאה. שיהיו לכם את הכלים לטפל בכאבים שלכם, בלי לעשות מזה עניין גדול. אנחנו נשאר עדיין עם אזור הכתפיים והצבא. מי שלא ראה את המתיחות שהעליתי לפני יומיים, יכול פשוט לחפש אותם בפרופיל האישי שלי, וליהנות גם מהמתיחות שצילמתי אז. מי שרוצה עוד תרגילים מצולמים, אז יש בערוץ היוטיוב שלי, אבישי ומיר, נפרדים מהכאב. ומי שרוצה להצטרף אליי לחוג השבועי אונליין ופשוט לקבל ממני שיעור שלם של 40 דקות כל שבוע ולעבוד על כל הגוף, תכתבו לי הודעה, אני אגיד לכם איך עושים את זה. אוקיי, אז אנחנו נעשה היום משהו מאוד מאוד פשוט. אנחנו בסרטון הקודם עשינו את המתיחה שנקראת פרוות אסנה. אנחנו נתחיל איתה עכשיו ומכאן נמשיך גם למשהו של העבודה אחורה. אז אתם יכולים להישאר בישיבה, אפשר אפילו לעשות את זה בשכיבה, ואני מדגימה לכם את זה בעמידה. עכשיו, בשיעורים שלי, אני מאוד מאוד מקפידה על עניין העמידה הנכונה, היציבה הנכונה. לחלק את המשקל נכון, על שלוש נקודות בכף הרגל, ומה בדיוק עושים, ואיך בעצם בונים את העמידה ואת היציבה, כדי שנוכל לעשות שם את התרגילים. אבל עכשיו אנחנו רק ככה ממש לטעימה קטנה וכמה דקות של התמתחות, אז אני לא נכנסת לדבר הזה. אני עם נעליים, פשוט כי אני לא בבית, אבל אתם כמובן יכולים לעשות את זה עם גרביים או יחפים אם אתם עומדים על משהו שלא מחליקים עליו. וכל מה שאנחנו עושים זה קודם כל כן, לעמוד זקוף, עדיף להכניס את הבעונות פנימה ולהוציא את העקבים קצת החוצה. לרציונל הזה, את מי שמעניין, שוב, תפנו עליי, אני אסביר לכם בדיוק מה הקטע. ופיסוק, פיסוק שהוא אמור להיות ברוחב של העצמות שלנו, זה נקרא רוחב האגן. עצמות האסיס האלה שפועות פה, שכל אחד יכול להרגיש. ואנחנו נשלב את כפות הידיים, ניקח שאיפה עמוקה ונביא את הידיים אל החזה בהוצאת אוויר מרחיק, ובשאיפה נעלה למעלה את הידיים, ניקח שאיפה עמוקה, את הסנטר מכניסים פנימה, אפשר גם לעצום עיניים, ננעץ את העקבים ברצפה ואת כפות הידיים נמשוך למעלה אל התקרה. הכי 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 עדיף זה להדק לגמרי, ליישר את המרפקים, כי אז אנחנו מפעילים את השרירים של הידיים. רוב האנשים המבוגרים, ככל שמתבגרים, אבל יש גם צעירים שהמצב הוא כזה, לא יכולים כבר ליישר לגמרי את הידיים, וגם שהם, כשהם בתחושה שהמרפקים ישרים לגמרי, אם מסתכלים רואים שהם כפופים. אבל לנסות, לנסות ליישר כמה שיותר, ולנסות למשוך את הידיים אל התקרה, ממש תיצרו את המתיחה, אבל את העקבים לא להרפות מהרצפה, העקבים מוצאים מהרצפה והידיים למעלה, אוקיי, ועכשיו ניקח כאן עוד שאיפה עמוקה. ובהוצאת אוויר ברכות, לאט, לא להעיף את הידיים משום מקום, להוריד לאט בשליטה לגובה הכתפיים. ובשאיפה, שוב לאסוף את האוויר אל החזה ולשחרר את הידיים למטה בהוצאת אוויר. אנחנו הופכים כאן את השילוב של האצבעות, אוקיי? תשימו לב שהפכתם. שאיפה ידיים אל החזה. נשיפה ידיים החוצה ושאיפה למעלה. עכשיו, כמו שאנחנו כבר מבינים את הרעיון של הידיים והעקבים, בואו נאסוף את הבטן בתנועת רכיסה. תנועת רכיסה זה ממש כמו לסגור, סליחה, רכסה לנכנסיים שקטנות אליהם. לסובב את הירכיים קצת פנימה, ושוב, עקבים ברצפה, בטן אסופה, רכוסה, והידיים עוד, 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 עוד. נשאר כאן עוד רגע, ושאיפה. בהוצאת אוויר לאט, לאט, בשליטה, כאילו אנחנו זזים בתוך איזשהו מרקם של ג'לי. שאיפה ידיים על החזה, נשיפה למטה. עכשיו אנחנו בעצם מתחנו את האזור הזה, אבל בסך הכל הכתפיים שלנו די סגורות. ולכן אנחנו נשלב עכשיו את הידיים מאחורי הגב. אני אעבור לפרופיל, אתם יכולים להישאר כמו שאתם. שוב, אפשר בישיבה, אפשר בעמידה. ואם אתם בשכיבה, אז צריך להסתובב אל השכיבה על הבטן, ואז לשים כרית מתחת לבטן כדי לא ליצור כאן שקע. ואנחנו עושים בעצם את אותו דבר, אבל אנחנו לא יכולים להגיע כל כך גבוה. אז אנחנו לוקחים שאיפה,
ומותחים את הידיים למטה כמה שאפשר, שוב מרפקים הדוקים, ופשוט מרחיקים. שאיפה, ולהרחיק כמה שאפשר את הידיים. שוב, לא להתכופף קדימה כדי שהידיים יגיעו אחורה, יש תרגיל כזה, אבל אנחנו לא עושים אותו כרגע, אלא להפך, לשמור כאן את האגן במקום, ורק לפתוח ככה עם הידיים, זה תרגיל כל כך פשוט, אפשר לעשות אותו בכל הזדמנות שאתם מרגישים ככה את העומס בכתפיים, ובהמשך להוריד את הידיים חזרה לישבן, להפוך את האצבעות, ושוב להתארך אחורה עם הפקים הדוקים, כמה שאפשר. כל פעם בכל שאיפה, לנסות להרים יותר, ואז לשחרר. דבר אחרון, לפעמים שהבת שלי פה כבר לגמרי מתייאשת מהתפקיד שלה, אז אני נצמדת לקיר, אני כרגע נצמדת לדלת של הזכוכית, אני משאירה את הידיים למטה, ואני קצת מתרחקת, אני רוצה להשאיר את הידיים על הקיר וקצת להתרחק. עכשיו, הקצת הזה הוא תלוי בכל אחד, כי אני למשל יכולה לפתוח את הכתפיים שלי מספיק בשביל ללכת אפילו די רחוק, ואני משאירה כמעט את כל כף היד על הקיר, אני יכולה טיפה להרים את העקבים של כפות הידיים, אפשר גם להשאיר אותם לגמרי, את כל כף היד על הרצפה. אבל מה שכיף בתרגיל הזה זה שכל אחד עושה את מה שמתאים לו. אוקיי? אם אתם מתחילים, כשאתם צמודים על הקיר, שמים את הידיים פה, הידית קצת מפריעה לי, אבל אם עושים את זה עם קיר, אז ממש אין בעיה. ואז פשוט מתרחקים ככל יכולתכם, כדי ליצור כאן את הפתיחה הזאת באזור הכתפיים והצוואר, את הסנטר, להשאיר פנימה, להישאר כאן, אם אפשר להתרחק עוד מילימטר, ופשוט לאט לאט להרגיש איך כל המקום הזה נפתח. וכשהוא מספיק, כשרוצים לצאת מזה, ככה בעדינות, לאט לאט, חוזרים אל הקיר, משחררים את הידיים, אפשר עוד רגע להישען אל הקיר ולשחרר. אוקיי, אני מקווה להמשיך להעלות לכם עוד סרטונים גם במהלך הטיול שלי, ואז אנחנו נעבוד עוד קצת על הצוואר והכתפיים, אבל להיום זה מספיק. אז שבת שלום ותודה רבה. אם יש לכם שאלות או תהיות או משהו, תכתבו לי, אפשר למטה בתגובות או פשוט בפרטי. אז שבת שלום, ביי.